הבאים לעוד ולוגמס. זה כבר הוולוגמס השני שאני פותחת ככה בדיוק באותו האזור ליד עזריאלי, כי איכשהו תמיד אני לא מספיקה לפני שאני יוצאת מהבית, ואז בשנייה שאני יוצאת מאוטובוס שזה כאן אני מדליקה את המצלמה ומדברת איתכם. ממש בעוד רגע מיוש המושלמת עומדת להגיע, אנחנו הולכות ביחד להצגה שזה הכי מרגש אותי בעולם, כי לא הייתי בתיאטרון לפחות חודש, ועם הלחץ של הוולוגמסים פשוט התגעגעתי בטירוף לתחושה הזאת, ידעתי שאני חייבת את זה. היא ממש אמרה שהיא עכשיו פה בגשר, אז אנחנו נמתין ונבוא אליה עם המצלמה ככה בפנים. מה היה? איפה את חמודה? למה את לא באה? איפה הלכת לאיבוד? 3 hours later. הנה היא רצה. איזה דבר יפה את, וואו. יואי, אתה מצוחקת שאת כזאת גבוהה, מה זה? איזה יפה את. אנחנו מאחרות, את יודעת כמעט. בואי. חמש. My favorite holiday. It means so much more than words can say. That I can come home to. Yes, I am on my way. טוב, אז מאיה המושלמת, שבכלל דאגה לזה שאנחנו נהיה פה היום, אז תודה מיוש. ואני נכנסנו לתיאטרון, ואני הולכת לעשות למאיה חידון. בואו נראה כמה אנשים, כמה שחקנים, היא מזהה מתוך המודעה הזאת. אני מתחילה. דנה פרידר. עמוס תמם. נטע גרטי. עומר מחממה. איך קוראים לו אבל? הנה החידה בשבילכם, יש פה את עומר מהחממה. אתם צריכים לבדוק איך קוראים לו במציאות, לשחקן עצמו, ולכתוב לי בתגובות, אני אסמן מלא לבבות. מאיה דגן. היא שיחקה ו... שכונה. וגם במתים לרגע. וחלי בנאי, איך לא דיברת על חלי בנאי? הנה, ענת מגן שבו. ענת מגן שבו. ג'וי ריגר. נכון, מאיה לנצמן. טוב, תכתבו לנו עוד שחקנים שזיהיתם. נכון, איציק כהן. תכתבו לנו אם זיהיתם פה עוד שחקנים שאנחנו לא זיהינו. מחכות לקרוא את התגובות שלכם. אל תבואו עם מאיה לתיאטרון. מנסה לפנק אותה והיא לא מוכנה לקחת כלום. היא לא רוצה קורסון, היא לא רוצה סנדוויץ', היא לא רוצה כלום, היא לא רוצה עוגה. מה לקחנו? עוגיות. ורפאלו, עשתה לי טובה. One hour later. אני לא מאמינה שאני תופסת את זה. תראו איזה תפאורה שווה. נכון. היא מלא. בדוק תהיה הצגה מושלמת ואנחנו בשורה שלישית באמצע בזכות מאיה המלכה. 2 hours later. קודם כל, לפני הכל, אני רוצה שתראו את הדבר היפה שאני פגשתי. דניאלה מושלמת, איך חיכיתי לראות אותך? את לא מבינה בכלל. אני חיכיתי ברמות, אני לא מבינה איך התרגשתי. גם אני. שעמדתי בכניסה. חיים שלי, יפה. ואני רואה את כל הוולוגים. כן? כולם? כן. גם החופרים? בדיליי, אבל רואה ואני גם מגיבה לך. הגבתי את החיים שלי. הגבתי שאני מאוהבת בליסה. כי בסוף הוולוג די, אני לא יכולה, זה היה קטע הכי חמוד בעולם. כן, היא מושלמת, היא מושלמת. דניאל עובדת פה, ואני רק רוצה שתראו את הבמה. תקשיבו, אי אפשר היה לצלם כל כך בזמן ההצגה, אבל זה היה משהו מטורף. אתם לא מבינים בכלל, ויש לי מלא מה להגיד, אבל אני כרגע מתרגשת. אתם יודעים שהמנהלים שלי ראו ואמרתי להם כזה, הם שלי, אני יכולה שנייה להיות איתם באולם? ונכנסנו לאולם. הריק. בפרוטקציות. שתדעו ותתעלמו בבקשה מהעניבה שלי. לא, נכון שזה מושלם, תגידו לה בתגובות שזה ממש חמוד. איזה בושות. למה בושות? איזה בושות. את נראית יותר טוב מאיתנו. לא, אתן הכי יפות. לא. אתן לא מנהלות, איך הן יפות במציאות, וואו. די, נו. את יפה במציאות. באי לסכם את ההצגה, אבל אני מרגישה שזה משהו שאי אפשר לסכם במילים. וואו, אתם חייבים לראות את זה אם אתם 16 פלוס. 16 פלוס. איזה תפאורה. תודו שהתפאורה מטורפת, השירים מטורפים. הגול מטורף. קודם כל השחקנים. שיחקו ממש טוב. תקשיבו, כל אחד יותר טוב מהשני. ההצגה הכי טובה פה שאתם. וגם כולם התפרקו מצחוק. וקרן מור, ספרו על קרן מור. קרן מור מושלמת, אבל הייתה תקועה לי ממש הדמות שלה של כוכבה. כאילו אי אפשר להתנתק מכוכבה מת. לא. כי כשהיא משחקת, היא לא משחקת לפי הטקסט. אה, באמת? כן, זה פשוט פעם.
זה קורה? נטה, ממש אהבתי אותה. נטה, אני מולדת בה. איך היא? היא ככה, היא בוכה ככה. כאילו היא צוחקת, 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 פתאום היא בוכה. את ראיתי את בת השוטר. לא ראיתי בת השוטר. האמא, אני ראיתי, אבל... וואלה. אבל ראיתי אותה באמניות. נכון, מושלמת. ובפאודה. נכון. כמה פעמים ראית הצגה? ראיתי אותה פעם אחת במלואה, וכל הזמן אני נכנסת לראות קצת, כי זה אני מושלם. אני חייבת לראות עוד פעם. כי זה מושלם. אני אבוא שוב. נגיד היום לא הייתי אמורה להיכנס לאולם ונכנסתי בכל זאת, כי זה פשוט מושלם. והיא צילמה, אז אני אשים לכם קצת מה שהיא צילמה. דניאלה מושלמת. צילמתי גם את קרן מור, נכון? איזה כיף שאתן פה. באמת איזה כיף שאני עושה כאילו אין לי עוד משמרת. טוב, את צריכה ללכת. אני צריכה ללכת לתו הירוק, לבדוק לאנשים תו הירוק. אבל אנחנו נבוא עוד פעם. לאן אתם רוצות לבוא עכשיו? עכשיו אתם צריכות גם להביא מה לבוא. טוב. יש לי היילייט באינסטגרם, אנחנו יכולים לראות את כל המולצים. נכון, נכון, נכון. בקבת אחריה, בעדיקות. ואיזה ולוג מזה? 30. ומחר יום אחרון? כן, כביכול, אבל אני אצלם גם בראשון, כי אני נוסעת מחר לחרמון. כי היום נגיד... כולם להגיב עכשיו ליוליה, אם הגעתם לקטע הזה, תגיבו, יוליה, תלכי לישון. כן, אז ישנתי הלילה 3 שעות, וכל ה3 שעות חלמתי שמאיה ואני מאחרות לתיאטרון, שתדעי. אני כבר ידעתי, חשבתי שתאחרו, הייתי בטוחה, ואז אמרתי, טוב, אני אשתמש בזה, ואני אגיד להם, תקשיבו, הם שלי, בוא נכניס אותם. אבל אתם לא איחרתם. נכון, לא איחרנו. הם ישבו לשתות קפה. נכון. וואי, זה לא. אני צריכה לבדוק לאנשים כאילו תו ירוק ואני פשוט פה איתכן, זה לא... יאללה, יאללה, ביי, תגיד לכם בואו, יאללה, ביי, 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 קדימה. דניאל, ביי. אנחנו הולכות, אנחנו עשינו בלגן. סליחה, אני אוהבת אותך ממש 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 ממש, ואיזה כיף. ותודה רבה לכל. תודה לך. מה, הייתם את ההצגה עכשיו? כן, מושלמת. אחת ההצגות יותר טובה. ממש, הצגה מושלמת. אימא'לה, הסתכלו איזה אזור יפה זה עכשיו, האזור של עזריאלי לקראת הנוביגוד, איזה מהמם פה. היינו עכשיו בגולדה, אכלנו גלידה, ולא צילמתי לכם את זה כי עשינו שיחות נפש והיינו צריכות את זמן איכות, בלי המצלמה. One hour later. טוב, אז היינו עכשיו בפנינג וקניתי לנוי מתנה קורת, קורת, קורת. כמה קורת מ-1 עד 10? אתם תראו תכף ואתם נפגעים. בעיקר מתאימה באופן אישי ומדויק, כי אני הולכת היום הולדת שלה עכשיו אם זה לא היה ברור, למרות שהשעה כבר 10 ואני מחר ב-6 לא בבית, אבל בסדר, בסדר. אתה יגיד ביי לצופים הכי טובים בעולם. ביי חברים. היה לנו מה זה כיף, מים שאני אוהבת אותך לכל. אוי, בחזרה מאוד. נסיעה טובה. ממש. One hour later. טוב, אז אחרי עוד אוטובוס הגעתי לנוי, יותר נכון למקום שבו נוי חוגגת היום הולדת בתל אביב. ותחשבו שאני הולכת ללכת אליה ליום הולדת, לצאת נגיד בעוד שעתיים, לנסוע בעוד אוטובוס ואז בעוד אחד, לחזור בערך ב-2 לפנות בוקר, וב-6 אני כבר צריכה להיות מוכנה, כי אנחנו נוסעים לחרמון. אין לי מושג איך כל הדבר הזה הולך לקרות, אבל אני עושה פה את המקסימום, ואני לא רוצה לאכזב אותה כי בכל זאת יום הולדת. זה גם היום הולדת האחרון שלה בארץ, למקרה ויש פה אנשים שלא יודעים, נוי חברה ממש ממש טובה שלי מהתיכון, טסתי איתה גם פעמים לצרפת. היא הייתה פה במלא ולוגים, אז אני בספק שאתם לא יודעים מזאת בכלל, אבל היא עוזבת לארצות הברית עוד מעט, ויש לה יום הולדת, אז אנחנו נברך אותה ותראו את המתנה שקניתי לה. זו יותר מתנה כזאת סמלית, כבדיחה וגם כלא. חצי מתנה עמוקה ממש וחצי מתנה בצחוק. אבל אני אעשה לה גם כרטיס מתנה לאיקאה ברגע שאני אבין איך, כי זה מה שהיא ביקשה, אבל אני לא יודעת איך עושים את זה. קיצור, קניתי לה פה קוף של National Geographic, כן כן, המקורי, והוא נראה סופר אמיתי. ידיים, רגליים, פנים, הכל. וקניתי לה בלי קשר עוד לפני זה תהילים יוקרתיים כאלה, במטרה בעצם שהם ישמרו עליה כשהיא לא תהיה בארץ, כי היא טסה לארצות הברית להרבה זמן. אז אני פשוט אביא לה את זה ככה, ואגיד שאני נותנת לה פה שני דברים שישמרו עליה, אחות תאומה, כמובן בצחוק, היא תבין, אל תדאגו, ואת התהילים שילכו איתה לכל מקום. לדעתי זה מקסים. זהו, בואו ניכנס כי אני כבר מאחרת בשעה. אני עייפה, אבל היה מה זה כיף בהצגה, אני אחפור לכם לדעות קצת בבית.
תמיד אפשר לחפור עוד ועוד על דברים שכיף לדבר עליהם. רגוע סך הכל, אני אומרת. הנה ילדת היום הולדת היפה שלנו עם אחותה התאומה, יפה במיוחד. תגיבו בתגובות דומות או לא דומות, ואם דומות, מאחד עד עשר עד כמה. מה זה? אני אמורה כאילו לעשות ככה ולמסור? כן? אני אמורה לזרוק את זה? לא משנה את זה? רק רוצה לציין שהקופה שלי נהייתה כוכבת הערב. אין מישהו שלא לקח אותה לידיים שלו. כזאת אני מוצלחת במתנות. ויש פה כזה, כמו במסיבות של אמריקאים, כי נוי חיה בסרט שהיא אמריקאית כבר מעכשיו. ואנחנו סולחים לה כי אנחנו אוהבים אותה. איך את מרגישה? עוד שעה ו-12 דקות. כנה. אני רודפת אותך, ילד בן צריך ללכת, את יודעת, אני גרה בחור, אז אני מנצלת את הזמן שאני איתך. יאיך, יפה פה, מה זה, איזה גג, לא שמתי לב, מרחבים. ממש כאילו אנחנו לא בתל אביב, מה זה? יש פה מלא שטח, חשבתי שאומרים שאנחנו במחסור במדינת תל אביב, מה שנקרא. אני גונבת את מלכת השיטה לאמר, בואי. היי. בואי, מה זה בסדר? ריק. כן, הם עוברים לי. יואו. נסגור רגע את הדלת. רק שתדעו שזה רשמית הבלוג האחרון של נוי, כי היא טסה, זהו, היא לא הבינה את זה. לא, לא. זהו, זה הבלוג האחרון שלה, אחד הבלוגים המשתפים שלנו בניו יורק. אמן. לא אמן, זה יקרה, לא אמן, זה יקרה. החלטה, זה יקרה. אז רק רציתי לאחל לך המון המון. רק שתדעו, יוליה מפספסת פיצות. נכון. אבל אין מה לעשות, אני גרה בחור, ואני בעוד 6 שעות אמורה כבר לא להיות בבית. ואני אמורה עוד להגיע אליו. עד אז כדי לחזור ממנו. היא מתלוננת, אבל היא הולכת, ספוילר, לחרמון, לשחיק בשלג. אבל רציתי רק להגיד לך עכשיו באמת ככה, קבל עם ועדה. לא, אני מבינה. שאני, לא, את התפקיד כאילו. ואני מבינה אותה פה. את לא עכשיו בזה, חכי, יש כמה ימים עוד. רציתי להגיד שאני מאז גאה בך, שאת חברה סופר איכותית שהולכת אחרי החלומות שלה. ואני כל כך גאה שאני מכירה אותך מגיל כל כך מוקדם. ושלמרות שאת פסיכית, את הפסיכית שלי, ותישארי כזאת גם שתהיי שם בניו יורק בעיר הגדולה, ואני מאז אוהבת אותך. אני שמחה שאת חלק בחיי, ואני מאמינה בכל צד וצד שאת עושה, ואני עוד אבוא לבקר אותך מניו יורק, אבל עד אז תהני עם האחות התאומה הגופה שלך, שהיא שלך ולא שלי, למקרה שלא הבנת. חיבוק אחרון! ויוליה תפתח את המתנה שלי ביום הולדת שלה. ועוד חודש, היא שירה את זה אצל הדודים שלה. מלכה, את מלכה. תקשיבו, כל הזמן חלמתי לצלם כאן, באזור הזה של עזריאלי, ושיסתכלו עליי מוזר, ותמיד הגשר הזה מפוצץ בחיילים שבדיוק מסיימים את היום שלהם בצבא וכזה. מפוצץ באופן כללי באנשים שיוצאים מהקניון, ועכשיו פשוט ריק כאן, בראש המאוחר. נראה לי בחיים לא הייתי בשעה כזאת. בעזריאלי אני מרגישה כמו ילדה בת 16, סתם, דווקא בגיל 16 לא הייתי בשעה כזאת בעזריאלי. בעיקר בגיל 16 לא הייתי בשעה כזאת בעזריאלי. אני צריכה לישון. בכל מקרה באתי רק לתת לך כיף וללכת, כי אני עולה רק בשביל לרדת בצד השני כאן. בנייה חכמה משהו. 2 hours later. לא טעמתי, לא יודעת אם זה טעים, אבל מה שכן זה כן רותח, כאילו
השכנים שלנו מדברים גם בשעה 1:20 בלילה בבניין. אחרי שחודשים רבים אני ממש התביישתי לצלם כשהארון שלי פתוח, היום אני לא מתביישת כי סוף סוף סידרתי אותו. אם עדיין לא צפיתם בבלוג של הסידור ארון אתם מפספסים, כי נתתי לכם שם את כל הטיפים שיש לי בנושא, וכרגע זה נראה מושלם, אני כאילו פשוט יכולה להסתכל על זה ככה שעות במקום לישון את השעתיים שינה בערך שנשארו לי, ככה לשבת ולהתרשם. בכל אופן, בואו ניתן רגע את הקפה המזויף שלנו, חסר החלף שלנו יותר נכון, דווקא טעים, נראה לי שזה עם סוכר כי זה מתוק. נראה לי צריך להרוס כמה לטיול שלנו בחרמון שאנחנו נוסעים אליו מחר עם כל המשפחה, וזה ממש מרגש. אני רק לא יודעת איך אני הולכת לשרוד אותו, אבל יאללה, קטן עליי, בבלוג משים יכולות ההישרדות שלי הן גבוהות במיוחד. גם אין מצב שנגיד אני אוותר על ולוג בחרמון ביחד עם אחייניות שלי, זה לא יקרה. לישון אפשר גם ביום רביעי. למה ביום רביעי? כי תכלס היום יום חמישי, אבל עד רביעי הבא הלוס שלי מפורט לפרטי פרטים, ואיפשהו באמצע אני צריכה להספיק לערוך לכם את כל הוולוג משים שאני מעלה באיחור, אבל לא נורא, לא נורא, אנחנו אופטימיים, אנחנו שמחים, אנחנו בטוב. מה שאני בכלל רציתי להגיד לכם ככה לסיומו של הוולוג מס הזה, שהוא מספר 30, שזה בעצם אחד לפני האחרון, למרות שאני הולכת לעשות לכם 32 אם ידעתי מהרגע הראשון, אז יש לי עוד שניים מושלמים לצלם לכם. מה שרציתי להגיד זה שזה מה זה היה שווה את זה, את הנסיעות, את הלחץ בבוקר ובצהריים. אני חושבת שיש לנו זכות ענקית ליהנות מתיאטרון בארץ, וזה משהו שהוא פשוט לא מקבל מספיק הערכה. כל פעם שאני הולכת לתיאטרון אני חוזרת הביתה ואני אומרת, יואו, שכחתי כמה זה עושה לי טוב. זה פשוט להיכנס לעולם אחר לגמרי, זה כל כך שונה מלצפות בסדרה או בסרט, זה חיבור אחר לשחקנים, זה וייב אחר לגמרי, זאת אווירה שאי אפשר להתחרות איתה בשום סיטואציה אחרת. וההצגה שראינו היום לגמרי נכנסת לחמש ההצגות הכי טובות שראיתי בחיי, באמת, ואני לא מגזימה. זה קצת מוזר כי אם לא דניאל ומאיה אני בכלל לא הייתי שומעת עליה, זאת אומרת לא עושים לה יחץ בכלל, אבל בשביל זה יש להם אותי, למרות שהם לא מכירים אותי. תקשיבו, להצגה קוראים אהבה ומגפה, זה לא מתאים לכל גיל, ממש ממש לא. לפי ההנחיות זה לגילאי 16 ומעלה, וגם אני ממליצה לא ללכת אם אתם יותר צעירים מהגיל הזה, אבל אם במקרה אתם בגילאים המתאימים, תקשיבו לי טוב, זה בקאמרי, אתם לא יכולים לפספס את זה. כבר אמרתי לכם את זה על אפס ביחסי אנוש, לא יודעת מי מכם היה מספיק חכם בשביל להקשיב לי, אבל פליז תקשיבו לי הפעם, אתם לא מבינים, זה כאילו הצגה שאם תפספסו אותה עכשיו, סליחה, זה פשוט פה. מה, אני לא אהנה מזה? אז אין לזה דרך חזרה, זה לא כמו סרט שאתם יכולים לראות גם אחרי 20 שנה. ההצגה הזאת בעצם מדברת על תקופת הקורונה. התפאורה שם, ראיתם רק טעימה ממנה, כי אי אפשר כל כך לצלם בזמן ההצגה. אבל אני רק אגיד לכם שהיא זזה, והחדרים מתחלפים, ויש כמה כותבים שכתבו את ההצגה הזאת, זאת אומרת, קראתי עליה אחר כך באוטובוס, כמובן, כמו שאני אוהבת. ואחת הכותבות היא בתכן סבג, זאת שכתבה את מטומטמת, למי שמכיר, ואני לא ידעתי את זה. והאמת שגם לא זיהיתי את הסגנון כתיבה שלה שם בכלל, אבל הוא מצוין. גם יצא לי טוב, כי הגעתי להצגה בזכות מאיה, כן? גם במיקום מושלם מבחינת המקומות שלנו, וגם השחקנים, לפי מה שהבנתי, היו השחקנים המקוריים. זאת אומרת, קרן מור הייתה בהצגה שלנו, אתם מבינים כמה ברת מזל אני שקרן מור כאילו כוכבה הייתה בהצגה שלנו. ונטה גרתי, שהיא מושלמת מושלמת, תמיד ראיתי אותה בסרטים ובסדרות, וממש רציתי לראות אותה פעם אחת על הבמה, זאת הייתה פעם ראשונה שראיתי אותה על במה, וזה אחרת לגמרי, הרבה יותר טוב אפילו. ואיך לא, כמעט שכחתי את נדב נייץ המושלם. אימאלה, וואו, הוא משחק שתי דמויות שונות לגמרי אחת מהשנייה, והכישרון שלו פשוט ניכר. קיצור, אין, אני מוקסמת. זה מסוג ההצגות שהן כל כך טובות, שכל פעם שמגיע איזה רגע גאונות ויש שם מלא רגעי גאונות, אתה אומר לעצמך, טוב, זהו, זה החלק הכי טוב בהצגה, זהו, לא, הגענו לרמה הכי גבוהה, מכאן אפשר רק לרדת, ולא, זה לא קורה. יש עוד פאנץ' ומתפוצצים מצחוק, ואז יש פתאום רגע ממש ממש מרגש שמכניס אותך למחשבות שאת ממש הולכת איתן אחר כך הביתה. וזה חלק מהקסם של התיאטרון, שזה בעצם גורם לך לחשוב ולהרגיש. ואני כל כך ממליצה לכם לנסות את החוויה הזאת. פשוט תעשו את זה בשביל עצמכם, זאת מתנה שאי אפשר באמת להסביר אותה במילים, זאת חוויה. וזה קרה בזכות מאיה, אז תודה רבה למאיה שבטח צופה בסרטון הזה. ותודה רבה לכם שהלכתם איתי. ומקווה שנהנתם לשמוע קצת על החוויות שלנו. היה ערב מלא בחברות טובה ובאומנות. ואני לא צריכה להסביר לכם יותר מדי, הייתם שם איתי. היה קסום והיה כיף. עכשיו אני אקח לי את הוויטמין D שלי.
אוריד את האיפור, אכנס להתקלח, ובעוד 3 שעות אנחנו נתחיל ולוג חדש. איזה כיף שאתם איתי כל יום, אתם קולטים שיש לנו פה סוג של סרט ממש ארוך על החיים שלי במשך חודש, ואתם פשוט הייתם איתי בכל כך הרבה מקומות, אם זה ברגעים פשוטים של עריכה מהבית, ובטיפול פנים, ובפסטיגל, ובאתגרים, ובקריוקי, ואצל אחיינית שלי, ועם חברים, ובירושלים, ובתל אביב, ובהצגות, ובסרטים, ואיפה לא. אימאלה, עשינו כל כך הרבה דברים בחודש הזה, ועכשיו אתם באים איתי גם לחרמון, אז יש לכם למה לחכות, אוהבת אתכם הכי הכי בעולם. תודה רבה שצפיתם. אל תשכחו לשים לייק לסרטון אם הגעתם עד לחלק הזה, ותוסיפו לי גם את השם שלכם בתגובות. בצירוף המילה פטריה, כי אני רואה פה פטריה על המחשב, ככה אני יודע שהגעתם לחלק הזה, וניפגש בבלוג מסבא שקורה ממש ממש מחר. תשיקות. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know?